משהו. תפתח את הדלת. אני מסדר פה. נו, תסדר אחר כך, בוא צא, נו. אתה לא יודע איזה קו מגיע לתחנה מרכזית? 201, תכף מגיע. תודה. אתם חלשים בשכונה, לא? כן. אז מה, עכשיו תצא כל פעם למונים בירושלים? אני אגור בירושלים. יש פה גם קבוצה. פועל ראשון, ממש קבוצה. אני משחק בפועל ראשון. יש לך כדור בתיק? ברור. מתערבים שאני לוקח אותך באחד על אחד? אין לי זמן עכשיו. הנה, שיט, גם לי אין זמן.